14 מאמנים איטלקים עבדו בפרמייר ליג בעבר. חלקם מאמנים זמניים, אני אקריא את הרשימה לפי סדר אקראי: רניארי, מנצ'יני, קונטה, אנצ'לוטי, דזרבי, זולה, דימטאו, מצארי, סטליני, שהיה העוזר של קונטה, גוידולין, פאולו דיקניו, לומברדו, סארי וויאלי. חלקם עשו את הקפיצה ישירות מהסריה A, היום מאמנים החיים בסריה A וקיבלו קבוצה באנגליה. אני חושב שזה המסלול של אינזאגי. מדברים, השם שלו מוזכר בבורסת השמות בליברפול, המשרה שמתפנה. ליברפול, יונייטד, צ'לסי. בשנה הבאה יהיו קבוצות אחרות שמתפנה שם המשרה. אינזאגי עשה הכל בכדורגל האיטלקי, הוא טיפוס שאוהב להישאר הרבה שנים באותו מקום, לאציו, עכשיו אינטר, וזה הזמן שלו. זה הזמן שלו, כי הוא לגמרי שם, וצריך להזכיר אותו, והעונה הזאת שם אותו ברשימה של טופ המאמנים בעבר.